המעבר לסלווינו זה היה למעשה התחלת החיים החדשים שלי. היינו בהתחלה מעט, אבל ממש ימים. סלווינו זה היה בית של הנוער הפשיסטי האיטלקי. בית ענק לשינה, אולמות של, אני לא יודע, 40-50 מיטות, אין לי מושג, אבל גדול מאוד, כמה אולמות כאלה. חדר אוכל ענק, בבריכת שחייה בתוך הבניין, בנוי בפנים. משהו עם חצר ענקית, מגרש כדורגל צמוד בתוך השטח של המבנה, של היחידה הזאת. וזמן קצר מאוד אחרי שאנחנו הגענו, התחילו להגיע קבוצות. ומה אתה עושה בסלווינו? לומד, מה שרק אפשר ללמוד, שם התחילו לימודים, משחק הרבה מאוד כדורגל, עובד בחצרנות, עם מריצה, עם מטאטא כזה, כל החצר הייתה בסלווינו, או שהיה דשא, או שהיה שבילים, או שהיה מכוסה חצץ. כל החצר הייתה מכוסה חצץ. זה היה שטח נקי. סדר היום הוא ספורט, עבודה קצת, לימודים. חילגו אותנו שם כבר קבוצות. מהתחלה שבאנו, שם אנחנו כבר באנו מפיאזטורה, אז כבר היה הרישום הזה. משה זעירי וסלווינו התחיל את החלוקה לפי גילים.